מה, אף אחד לא נכנס? יאללה, אמא! אוג'י! מלאי! היי! היי! אוג'י! יורי! Yes, I'm taking him. بوش يا زلمه بوش عادي يا ميه انا معدي بوش سوري بوش سو سليم عادي معه سليم وين فوق اه اخوكا بوش بوش يا له اود انسيه بوش لا بوش אני מקליטה. הופה! יואו! הוא שתה מים. יואו, יואו, יואו. יעקב? בסדר. נראה מה קורה איתו. יעקב, הכל בסדר? אה?